סליחה, תגידו, הלאה חבר'ה, אפשר אולי שאלה קצרה? אפשר שאלה קצרה חבר'ה? משהו קצר, לא הרבה זמן. אפשר משהו קצר אחי? אם היית אוגר, איזה צבע הייתה הפרווה שלך? עכשיו עליו דוגי, תענה מ-1 עד 10. מסכים. תודה, התחילה. הוא התחיל לפניי! אנחנו עוקבים אחריה, אנחנו עליו. כן. אנחנו עליו, אנחנו עוקבים אחריו. אנחנו עליו, אנחנו איתו. כאן קוד, אני איתו. כאן קוד. כן. סליחה? יכולה לצלם אותנו? תודה. סליחה? אפשר הכל? אבל הכל? אפשר שאלה קצרה? למה דווקא השנה החלטת להתחפש לשומר? אני רוצה הכל. כתוב בחוץ הכל אבל הכל. סליחה? אפשר אולי... למה בחרת להתחפש לחרדי? התגייסת? גבר, אדום, חכה, אדום. הוא צריך לבוא מפה ואז להעלות את המצלמה. לא, יש אדום. חכה, אדום, יש אדום. הרב דידי או הרב בכר? את מי נעמדי? האמת שאני לא מכיר את שניהם. מה אתה יכול לספר? אז אולי תנסה להניח. דידי הררי מהרדיו. אבל אם זה היה או הרב דידי או הרב בכר, את מי נעדיף? וואלה, לא מכיר, אבל... על פי השמות. הרב בכר. אני גם חושב. את מי את מעדיפה? את הרב דידי או את הרב בכר? הרב דידי. בחירה מעולה. אדוני, את מי נעדיף? את הרב בכר או את הרב דידי? ברור שדידי הכי קל. הרב בכר, אני לא לך. אפשר שאלה קצרה? את מי אתה מעדיף? את הרב דידי או את הרב בכר? לא מכיר אף אחד. עדיין, את מי אתה מעדיף? וואלה הרב, שתיהם טובים, אבל הרב דידו אחלה גבר. בחירה מעולה. מה אתה מעדיף? את הרב דידי או את הרב בכר? הרב בכר. הרב בכר. מעניין, בחירה מעניינת. סליחה, אדוני, אפשר שאלה? את מי אתה מעדיף? את הרב דידי או את הרב בכר? לא מכיר אותם. בכל זאת? איזה רבנים? הרב דידי או הרב בכר? בכר הבנתי, והרב השני מי הוא? הרב דידי. שניהם ביחד אותו דבר. מעניין, תודה רבה לך. אח שלי. אתה אולי תסדר לי את הטלפון? משהו במסך נדפק כמו לא עובד. שומעים אבל תמחרו אותם. מה זה? ירד דמי. לא יודע, המסך לא עובד, נדפק, לא יודע. יש לך שעון? גם לי יש. שלום אדוני. אפשר שאלה קצרה?
למה בחרת דווקא השנה להתחפש לחייל? להתחפש לחייל? כן. למה דווקא השנה? תחפושת יפה. תחפושת יפה. נראה מאוד מאוד אמין, נראה מאוד מאוד אמין. למה דווקא השנה אבל? סקוייח. יאללה, המשכנו. גבר. לא, פשוט טרמפ. טרמפ, אני יכול טרמפ? אי אפשר? כן, היי, בדיוק נבחר לי המורה, רב הונה. מה הסיכוי שאתם יכולים לבוא לעזור לי עם הקבורה והכל? סליחה? סליחה? כמה זה להחליף את זה לשקל הקודש? או לסלע? כמה אתה יכול בשביל להחליף את זה בשביל שקל הקודש? שקל לשקל הקודש. או לזהובים הכי טוב. יש לך לזהובים הכי טוב. זהובים, יש לך זהובים? הוא תקעו בימי עבר, אני מחילה. מה אתם מעדיפים? פאמפ או שוטגן? טקטיקל? למה לא פאמפ? אתה מעדיף טקטיקל? אתה משחק רובלוקס? מה אתה כן משחק? פאמפ או מיניגן? הוא יודע. לג'נדרי או אפיק? אח שלו. יאללה, תעקבו עלינו, אחי, אנחנו יוצרי תוכן. אני אומר שאני יוצר תוכן. עזוב, הוא לא באמת יודע. חבר שלי אינדיגיים, בן דוד שלי, אחי, זה מיניגן. אחי, אוהבים. יש לך תות תנ"ך המון? לא? בטוח לא? וואי, אני מחפש כבר מלא חנויות של תותים עברתי, אני לא מוצא. אז נהג, איך זה בעצם להיות נהג של רכבת קלה? וואו, מרתק בצורה יוצאת דופן. היי, גנב! אפשר הטלפון שלך, תתקשר למשטרה? טלפון. הרב, אפשר שאלה? מה אתה מעדיף, קוגל תפוח אדמה או להתגייס לצה"ל? הרב, אפשר שאלה? קוגל תפוח אדמה או להתגייס לצבא? תפוח אדמה! גם אני. הרב, אפשר שאלה? זה המצלמה. האם אתה מעדיף קוגל תפוח אדמה או להתגייס לצבא? לצבא? כן. אנשים לא רוצים את הצבא, כן? קוגל תפוח אדמה או להתגייס לצבא? אני רוצה עכשיו את הצדיק, רבי נחמן מיומן, זה הצבא שלי. בוא נעשה את הריקוד שלמדנו. לתמוך ולסעוד, יודעים משמיים, אין לך כוח לעמוד. להחלים ולרפות, להחיות ולשמח, חוץ לבגנו, אצלו זה המפיה. השם יתברך, רחם על נשמתי, קרב אותי, אל הצדיק האמיתי. אתה יודע שאני לא יכול לבד, תלך איתי אתה, כל הדרך יד ביד. נח נחמן מאומן, נח נחמן מאומן.